דנית, חברים יקרים ומשפחתי האהובה, אני מאושרת להגשים היום את המשימה אותה שמתי לעצמי כמטרה להפיץ את תורת היורבדה לקהל שעדיין לא נחשף ולא מכיר את רזי תורה זו. איפה ערן? בתחילת לימודיי לפני כ4-5 שנים, כשעדיין גיששתי בין תורות הרפואה האלטרנטיבית וטעמתי מכל דבר, עדיין לא חשבתי על היורבדה כעל החלום שאכן התגשם. וברגע שנחשפתי לתורה הזו והבנתי כמה היא אמיתית וקלה להבנה ובאה מתוך הידע העתיק של אבחון הרופא הכפרי בחוליו, כך יותר הסתקרנתי להבין ולדעת וללמוד עוד ועוד. אין גבול לידע שתורה זו יכולה להעניק, וכל רופא הודי שמגיע לארץ מחדש לכולנו עוד ועוד ידע. ומדהים כמה שהדברים הם פשוטים לעשייה ותוצאותיהם דקות ומהירות. יש באמתחתי עשרות עצות סבתא שאותם אני מרעיפה על חבריי הקרובים ומשפחתי הקרובה. ולמה עצות סבתא? כי הם פשוטים ונגישים וקיימים בכל מטבח עם תבלינים ועשבים ועלים ירוקים. אני לא אלאה אתכם במעשי גבורה, אך אם לא הייתי מנסה על עצמי, לא הייתי מאמינה. אני עושה ניסיונות, בוחנת, תואמת ובודקת כל טיפ שנשלף ממורה זה או אחר. וגם לאור נסיעותיי התכופות להודו שבה קופץ ואני התנסינו בניקוי רעלים, הורדת לחצים ואנטי אייג'ינג. חזרנו חדשים וללא סטרס וללא רעלים. אני מאמינה שבעזרת המקום הקטן והאינטימי שהקמתי ובעזרת חבריי המקצוענים שבחרתי, נוכל כולנו יחד להפיץ את התורה המקסימה הזו, שהיא מנת חלקם של מיליוני הודים ונפוצה מאוד באירופה ובארצות הברית. וכשם שהרפואה הסינית תפסה מקום חשוב כרפואה אלטרנטיבית, ככה היורבדה שהיא עתיקה עוד יותר תתפוס תאוצה ותוכר כתורה חשובה לא פחות. אך כל זאת תוכלו לקרוא באתר שלנו שבימים אלו עלה לאור, וכדאי להיכנס ולראותו ולקרוא קצת על רזי התורה המדהימה הזו. אני מזמינה אתכם להשתתף איתנו במסע להיכרות תורת היורבדה ולהכיר את הגוף והנפש שהם מכלול שלם אחד, ולהבין כמה הדברים הפשוטים כמו אורחות חיים, פלוס סגנון חיים ותזונה, מה אוכלים, איך אוכלים ובאיזה שעות אוכלים, משפיעים על חיינו ועל בריאותנו, ובכך להגיע לאננדה ודה, לידע העושר העילאי. ובהזדמנות חגיגית זו אני רוצה להודות ולהזכיר כאן את הוריי שאינם איתי הרבה שנים, אך הם הטביעו בי את חותמם, אבי ביוזמה, ברצון ובעשייה התמידית והשאיפה להצליח ולעשות את הדברים הכי טוב שניתן, ומאמי את השאיפה לבריאות, תזונה בריאה וטבעונית וחיים בריאים. אני רוצה להודות כמובן לבעלי שעזר, תמך, הקשיב, ולכל השיגונות שלי ולדרישות שלי בתקופה הזו, כשאני דחפתי קדימה והוא לא הבין מאיפה האנרגיות והכוח רצון, ושהוא לא עצר אותי מלבצע ולממש את החלום. לבנותיי האהובות שתמכו וליוו במילה טובה והבינו שאני דוהרת עם מטרה, ולכן אין לי זמן להיות איתם ולנכדים זמינה. לדנית, תודה מיוחדת. איפה את? זו דנית. תודה מיוחדת שהייתה איתי ותמכה והייתה לי כמנטורית בכל דבר שנגענו. היא הבינה וידעה יותר טוב במה צריך לטפל, במה לא, והיא עזרה ויצרה איתי את המקום הזה. תודה לך דנית שהאמנת בי ובחלום ששתינו רקמנו והגשמנו. לאיילת, איפה את? ששעות דיסקסנו וטחנו את הפרויקט ותמכה במילה טובה וברעיונות ובניסוחים מקצועיים לאינטרנט. למירה ונתן היקרים, איפה הם? איפה? שתמיד עודדו, העריכו ותמכו בי. אני אוהבת את כולכם. לגליה, גליה לא פה ואלכס לא פה, ליטל הגיעה, היקרות, אני מאושרת שאתם איתי וחלק מהחלום של כולנו. איפה ליטל? ליטל. טוב, אלכס לא איתי. אני מאושרת שאתם איתי וחלק מהחלום של כולנו להקים מרכז מטפלים לאבחונים וטיפולים היורבדיים, הראשון בארץ. ולמורנו רבנו דוקטור ערן מגון,
איפה ערן? שהנחיל בנו את התורה והתאווה ללמוד וללמד תורה זו הלאה, ושתהיה לה המשכיות בארצנו הקטנה. וזה מה שרצית וחלמת, ואני מגשימה לך את החלום. מי ייתן שהמקום יפרח וישגשג במטופלים שיבינו שאורח חיים בריא הוא ניהול החיים האישיים שלך, ואתה הוא השולט עליהם, מטפח ומטפל בהם. בריאות, אושר ושמחה ממני דיטה. מדהימה. תודה.